כולנו מכירים את המשפט המפורסם של רבי עקיבא, שמופיע במשנה האחרונה במסכת יומא. אני מקריא. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, ואומר, מקווה ישראל השם. מה המקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. שיר, כולם מכירים, באמת, אלו דברים יפים שנוגעים ללב. והיום אני רוצה ככה, בשתי דקות שיש לנו, אני רוצה שננסה לחשוב מה רבי עקיבא בא ללמד אותנו, מה אפשר ללמוד מדבריו של רבי עקיבא. אז ההקשר במשנה הוא שלפני זה רבי אלעזר בן עזריה מזכיר לנו את הכלל הידוע, אומר דרש רבי אלעזר בן עזריה, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. עבירות שבן אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבן אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. לאור זאת, רבי אלעזר בן עזריה אומר, יש לנו לפני השם עבירות שבן אדם לחברו הקדוש ברוך הוא לא מכפר, אלא אם כן אתה מרצה את חברך, לעומת את עבירות שבן אדם למקום הקדוש ברוך הוא מכפר. רבי עקיבא שנייה אחרי זה אומר, מקווה ישראל השם, מה המקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. מסביר המהרש"א, לפחות מסביר ככה את המהרש"א, שרבי עקיבא בא לחלוק על רבי אלעזר בן עזריה. בעוד שרבי אלעזר בן עזריה חושב שלכל חטאותיכם לפני השם, זאת אומרת כל החטאים שלכם לפני השם נטהרים, אבל חטאים שעשיתם לפני החבר שלכם לא יתארו, רק חטאים שלפני השם, רבי עקיבא אומר, לא, צריך לקרוא את הפסוק אחרת. מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, כל החטאים שלכם לפני השם נטהרים. לפי הפרשנות הזאת, רבי עקיבא טוען שאפילו עבירות שבן אדם לחברו, יום הכיפורים מכפר, אולי אפילו אם לא רצית את חברך. הדברים האלה הם ככה הולכים צד אחד קדימה עם קדושת ומשמעות ועוצמת יום הכיפורים. גם אם לא נלך ככה, יש מי שלקח את המשפט של רבי עקיבא ואפילו הפך אותו ממשמעות הקודמת. לא שרבי עקיבא בא לומר שיום הכיפורים מכפר בלי שמרצה את חברך, אלא הפוך. כמה חשוב וכמה ראוי לרצות את החבר שלך. אני אקריא תוספת יום הכיפורים, זה ספר שכתב המהר"ם חביב, היה מסלוניקי, אחרי זה היה ראשון לציון. מה-17, משהו כזה, אומר המהר"ם חביב, ועוד אפשר, דאחי כאמר, כך הוא אמר, ראו חיבתכם לפני המקום, דה הקדוש ברוך הוא רוצה, דה אם חטא איש לאיש, מלבד צריך שישאל ממנו מכילה, חוץ מזה שצריך לבקש ממנו מכילה, היא צריכה להתוודות לפני השם. על מה מכאן אפשר להבין? דה מי שהקנית את חברו, כמי שהקנית את השם, והשם טבע כבוד הנעליו, וכל זה מורה חיבה שיש לה הקדוש ברוך הוא על ישראל. הבית המזר אומר, יש בן אדם מול הקדוש ברוך הוא, יש בן אדם מול החבר שלו, מול החבר שלך, סגור את זה מול החבר שלך, מול הקדוש ברוך הוא, סגור את זה מול הקדוש ברוך הוא. אומר רבי עקיבא, לא, גם עבירות שבן אדם עושה מול החבר שלו, ודאי שהוא צריך לפעס אותו, אבל הוא גם צריך לפעס את הקדוש ברוך הוא, כי מבחינת הקדוש ברוך הוא, כשאתה פוגע בו, בחבר שלך אתה גם פוגע בקדוש ברוך הוא. תוסיף את המקיפורים גם מוסיף שהעובדה שהקדוש ברוך הוא מבחינתו כשאתה מעליב מישהו, כשאתה פוגע בחבר שלך, אתה בעצם פגעת גם בו, זה כמובן מצריך אותנו לתשובה גדולה יותר ובקשת כפרה בלב שלם מהחבר שלנו. אז אם ככה נסכם, רבי עקיבא מגיע ואומר, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים. הוא בא לומר לנו אולי שהקדוש ברוך הוא מכפר לנו אפילו על עבירות שבינם לחברו, אבל יותר מזה, הוא בא לומר שגם עבירות שבינם לחברו, שלכאורה זה עסק שלי מול החבר שלי, הם גם עסק של הקדוש ברוך הוא. אני מאחל לנו שנזכה להיכנס ליום כיפור טהורים, שלמים, נקיים, שנוכל להיכנס למקווה ולהיטהר יום כיפורים מועיל.